אהלן, היום אני הולך לדבר על איך לתקלט בעזרת אבלטון לייב. מה שאני הולך להדגים זו הצעה, דרך שאני משתמש בה שהיא נוחה ופשוטה. כל אחד יכול לעשות בעצם מה שנוח לו. שלב ראשון, יש לי פה שני ערוצי אודיו, שעל כל אחד מהם שמתי שיר. עכשיו, אם נסתכל בהגדרות, בקונטרול פסיק או קומנד פסיק, השארתי את הלחצן Auto Wrap Long Samples, ומה שקורה שפשוט זה הושיב את השיר שלי כבר על הקליק. ומאוד נוח להתחיל לעבוד ככה. השלב הבא, מכיוון ששירים הם מגיעים במצב שהם אחרי מאסטרינג, הם כבר מאוד מאוד חזקים, ומכיוון שאני רוצה לעזר בקונטרולר, אני רוצה שאני אוכל להעלות את הווליום למקסימום, בלי לפגוע באיכות של הצליל כמו שיקרה כרגע. כרגע אני נכנס לדיסטורשן, אני לא רוצה להגיע למצב הזה. בשביל לפצות את זה, או לתקן את זה, אני פשוט אשים את פלאגין ה-Utility על כל אחד מהערוצים, ואני אוריד בערך 7 dB מכל אחד מהערוצים, כדי שגם כשאני אנגן אותם ביחד, במקסימום ווליום שלהם, אני עדיין לא אכנס לדיסטורשן. השלב הבא, כדי להמשיך ולבטח את זה שאני לא אכנס לדיסטורשן, אני אשים על ערוץ המאסטר, אפקט שנמצא תחת אודיו אפקט טרק פרפורמנס אין די-ג'יי, הוא נקרא די-ג'יי מאסטר צ'אנל. האפקט הזה, מעבר לזה שהוא פשוט אפקט לכל דבר, יש לי פה פילטר, ריברב, בעצם עוד דבר מאוד חשוב שיש לי פה זה את הסאצ'ורייטור, שהוא מתפקד גם כמו סוג של לימיטר, שגם הוא עוזר לנו לוודא שלא ניכנס לדיסטורשן, וגם בכלליות אני אחליש את הכל, גם בערך ב-4 dB, אבל שוב, זה מאוד מאוד אישי. שני כלים נוספים שרצוי להכיר על מנת לתקלט בנוחות, הראשון הוא הקרוספיידר, שמפעילים אותו בלחיצה על ה-X הקטן פה, וזה הקרוספיידר שאפשר למפות אותו למידי קונטרולר ולשלוט בו איך שרוצים, ואז כל מה שנשאר לעשות זה לבחור איזה צד כל ערוץ יהיה. ולהשתמש בו כמו קרוספיידר לכל דבר. אני אישית, בשביל ההדגמה שלי, בכלל לא צריך את זה, אני אחבא אותו. עוד דבר חשוב מאוד להכיר, זה את השימוש ב-Q. בשביל להפעיל את ה-Q צריכים ללחוץ על הכניסות והיציאות ולשנות את היציאה של ה-Q ליציאה אחרת בכרטיס. ואז הסולו פה, הלחצן של הסולו, אפשר ללחוץ עליו לחיצה נוספת, הוא הופך להיות Q. מה שה-Q בעצם מאפשר לנו לעשות זה ללחוץ על האוזניות הקטנות כאן, ועכשיו גם עם הערוץ כבוי בשליחה 3-4 אנחנו נשמע את מה שקורה ב-Q, זה נותן לנו אפשרות לשמוע את השיר השני שאנחנו רוצים לשים, לחפש את החלק שמעניין בו, ובעצם Q לכל דבר. בשביל לעניין את ה-DJ set שלנו, אני אצור ערוץ חדש, אנחנו נקרא לו Loops, ואני פשוט אוסיף לו כל מיני לופים מהספרייה שלי. עכשיו, כל עוד אני במצב של Q, כשאני אבחן את הקליפים מהספרייה, בעצם שומעים אותם ב-Q. אז כרגע אני אשים כל מיני רעיונות נחמדים, וגם דבר נוסף שאני אעשה, אני אחפש כל מיני רעיונות נחמדים בתוך השירים הקיימים. לדוגמה, אני אקח את הדבר הזה, יעתיק את השיר פעם נוספת, ויצור לופ. רק מהטופים של ההתחלה. עכשיו יש לי פה טופים בעצם שאני יכול להרבב עם משהו אחר. אחרי שמצאתי כל מיני לופים שמעניינים אותי גם מהשירים הקיימים וגם מספריית הלופים שלי, בעצם
חיברתי לי את הקונטרולר שלי, את הלאנצ'פד, בשביל שיהיה לי נוח להפעיל את הקליפים, ובעזרת ממש מקלדת השליטה אני אשלוט בפיידרים של הווליום. אני אראה לכם הדגמה קצרה מה אפשר לעשות. אנשים רק מדברים, אנשים רק מדברים, אנשים רק מדברים, אנשים רק מדברים, אנשים רק מדברים. על עצמם ועל אחרים, כתוב את זה על דפנייה, ואולי ייפגש מחר. זה דבר ששנינו זורם בינינו. חשוב לשים לב שלדוגמה רוני סופרסטאר הנחמדה היא לא הייתה בסולם המקורי שלי, ובעזרת הטרנספוז יכלתי לשנות אותה ולהתאים אותה לסולם שלי. עכשיו היא נשמעת בסדר. זה הכל.